אחרי עוד יממה של זינוק במספר הנדבקים החדשים ורגע לפני הסגר, ממונה הקורונה פרופסור גמזו יצא לשטח. שלום לכם, אהלן. ביממה האחרונה שוב כמעט 7,000 נדבקים, מספר החולים שמצבם קשה ומספר המתים ממשיך לטפס למרות הסגר החלקי מאז ראש השנה. גם זו סייר במזרח ירושלים, והתמונות שהוא ראה השאירו אותו עמום. אני רואה את כל האנשים שם ללא מסכות, חלק כאן עם מסכות, חלק כן או לא, וזה לא התמונה שאתה מצפה לראות בשכונה, לצערי, עם תחלואת קורונה גבוהה מאוד. הממונה על הקורונה נפגש בין היתר עם נציגי האזור, ובהם נציגי שכונת מחנה הפליטים שעופת, והם הציגו בפניו תמונה עקומה של אכיפת ההנחיות במזרח העיר. הכל בפנים, בעיה גדולה, כל העולמי החתונות עד היום לא נסגרו, מאז שנכנסה הקורונה, עד היום. יש לנו המון אנשים מסתובבים. שימו את המסכות, אל תתקהלו, חסל, באמת חלס עם המסיבות. ועם החתונות עכשיו, לזמן מסוים, אני יודע שזה חשוב לחברה הערבית, אבל לזמן מסוים, בואו נעצור את זה, כי זה ממש, ממש הורג. אין לי מילה אחרת. מזרח ירושלים נחשב לאחד האזורים מוכי הקורונה בארץ. שיעור התחלואה כאן הולך ועולה, ורוב השכונות צבועות באדום. אנחנו מדברים על איזה 1,500 בעצם חולים במזרח ירושלים. אחוז החיוביים מאוד מאוד גבוה, עומד על כמעט 18%. יש מעט מאוד בידודים במזרח ירושלים. לדוגמה, שכונת שועפאט. השכונה היא בצפיפות ניכרת. זה מה שהקורונה אוהבת. היא אוהבת צפוף, היא אוהבת אנשים שלא יודעים שהיא קיימת, ואז בסוף היא עוברת מאחד לשני, מאחד לשני, ונוחתת גם על אנשים הקשישים. התמונות המדאיגות בשטח משפיעות באופן ישיר על בתי החולים, והם מתריעים מפני קריסת מחלקות הקורונה ברחבי הארץ. אנחנו משתדלים כמה שפחות לפגוע בפעילות הרגילה לאנשים שאינם חולי קורונה. אם נצטרך לעלות, אנחנו יכולים להגיע ל-700 חולים, הם 170 מונשמים. אם נצטרך לעשות את זה, אנחנו בהחלט נצטרך אנשי צוות נוספים ורבים מחוץ לאנשי הצוות שיש בבית החולים. אז מחלקות קורונה רבות נמצאות בתפוסה כמעט מלאה. הממשלה מחליטה על סגר ברגעים האחרונים, ולממונה הקורונה גם זו נותר רק לבקש מהציבור, זה תלוי רק בכם. בסוף זה ההתנהגות, איך מתנהגים. ואני אומר את זה בכעס, כי אנשים כאן לא מבינים, הם מאבדים את החיים שלהם.